אנחנו יש לנו פרשת השבוע, פרשת כי תישא את ראש בני ישראל. יש לנו בעזרת השם גם פרשת כי תישא וגם עניין של פרה אדומה. כן? פרה אדומה זה טהרתם של ישראל. המדרש אומר לנו מה קודם למה. הרי גם פרה אדומה זה בשביל פסח, טהרה, וגם החודש הזה לכם ראש חודשים זה בשביל ראש חודש. מה קודם למה? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אקדים את מה? את טהרתם של עם ישראל. הטהרה של עם ישראל, שזה פרה אדומה, זה אני אבוא ואקדים. עכשיו זה מתחבר לנו השנה, שתי הפרשיות ביחד, פרשת פרה עם פרשת כי תישא. וחז"ל אומרים על פרשת פרה, תבוא האם ותקנח צועת בנה. זאת אומרת, כל העניין של פרה אדומה זה בגלל חטא העגל. כל הטומאה וטהרה שיש זה בגלל חטא העגל. כן? עכשיו, אם ככה שזה הטעם, כמו שרבי משה הדרשן מביא, אז למה אומר לי שגזרה גזרתי, חוקה חקקתי, ואין לך רשות לערער אחריה? חוקת התורה, זאת אומרת שזה חוק בלי טעם. למה זה חוק בלי טעם? זה עם טעם ועוד איך, אתה אומר לי שזה דומה, בגלל לכפר על פרה אדומה. אלא כמה וכמה הסברים יש במפרשים על הדבר הזה. יש מפרשים ואומרים שבאמת יש לזה טעם וזה הטעם. אלא מה? היו אומות העולם מונין את ישראל. ככה הכתב סופר אומר. מה זה מונין? היו רוצים לקטרג עליהם. והם היו אומרים, למה פרה אדומה באה? רוצים לשמוע מה עם ישראל שעשו את העגל. אז אומר, בשביל אומות העולם, מה תגיד להם? חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לנו טעם לערער, אין שום טעם. אבל זה בשביל אומות העולם שמונים את ישראל. אבל באמת, הטעם הוא משום פרה, שבגלל לכפר על חטא העגל. עכשיו, הטעם, הפירוש השני, שבאמת כאלה מצוות, באמת הטעם האמיתי, הוא נסתר מאיתנו. אבל זה צריך לדעת שיש לנו דברים שהם משפט, שיש להם שכל, וכמו כיבוד הורים וכדומה, ויש לנו דברים שאין בהם שכל שזה חוק, ויש משהו באמצע שזה עדות. מה זה עדות? זה כמו כל החגים, שזה עדות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, עדות שיצאנו ממצרים, עדות שקיבלנו את התורה. זה משהו באמצע. עכשיו, גם אל המצוות, הרמב״ם כותב בסוף ספר קודשים, כן, בהלכות מעילה, אומר, גם בדברים שהם יש בהם שכל, זה מה שאתה משיג, מה שאתה מבין, אבל הטעם הפנימי האמיתי יותר, זה מוסתר וצפון אצל הקדוש ברוך הוא. וגם דבר שאין בו שכל, יש לנו מצווה לחפש לו שכל ולמצוא לו שכל עד כמה שאפשר. וגם בדברים שיש להם שכל, בעל התניא כותב, החלק של ההלכות שבתוכו זה ודאי שזה חוק. למשל כיבוד הורים. כיבוד הורים יש לנו כמה וכמה הלכות בזה. וזה לא אומר שכל ההלכות זה הולך עם שכל. יש לנו הלכה שאבא יותר חשוב מהאימא. אם אימא שלך אומרת לך משהו ואבא שלך אומר משהו, צריך לשמוע לאבא ולא לאימא. יש לנו דין, מה הדין? האם משל אב או משל בן? ההלכה נפסקה משל בן, משל אב, ולא משל בן. למשל, אבא שלך אומר לך, תקנה לי מנה פלאפל. אתה אומר לו, אבא, תביא לי 15 שקל, אני אקנה לך מנה פלאפל. משל אב, כי אם לא כן, הוא יגיד לך גם, תקנה לי מכונית, תקנה לי דירה, מה יהיה הסוף? אבל ההיגיון אומר, למה לא? בהחלט שכן, הוא השקיע בך כל כך הרבה, נתן לך כל כך הרבה, אז למה לא? אלא מה? זה דבר שהוא, הפרטי המצווה זה חוק. אותו דבר יש לנו סגולתיות של מצוות. יש מצווה שיש לה סגולתיות, כמו מצווה ציצית, וריתם אותו וזכרתם, ולא תטור הרי לבבכם, אדם מסתכל על הציציות, תדיר, ככה על ידי זה מתחזק ביראת שמיים, זה סגולה, וככה השולחן ערוך מביא, בסימן ח' שזה העיקר החיוב להוציא ציציות ולראות אותם. וגם רבנו ארי אומר בשאר הכוונות פרץ חיים שעיקר העניין של הציצית שזה מלשון מציץ, כמו בעיקר חייני מציצית ראשי שיראה אותם תדיר. גם האריזל אומר את זה.
אז זה כבר העריך הרב הישב הים, מי זה הרב הלל, שהכוונה שהאריזל אמר לא להוציא בחוץ, הכוונה את הבגדם, את הפתילות כן להוציא, לא יצאנו מידי מחלוקת בעניין, אבל איך שיהיה, זה סגולתיות של המצווה לכל העלמה. אותו דבר גם כן יש לנו תפילין, תפילין המסגולתיות של המצווה, זה לשעבד את הלב ואת המוח לקדוש ברוך הוא. עכשיו גם זה, אתה אומר לי, צריך שיהיה ארבע בתים בראש וביד בית אחד, צריך שזה יהיה מרובע ולא עגול, לא רק שלא עגול, אלא גם שלא יהיה, איך אומרים, משושה או משהו אחר, מלבני. צריך שיהיה מרובע, מה זה הדברים האלה? זה כבר הלכה משה מסיני, זה דברים שאין להם הסבר, וזה כמו שאומרים ככה זה. אז לכן, גם במצוות שיש בהם שכל, וגם במצוות שהם עדות, יש עדות, יש להם יש להם חלק שהוא נסתר, וגם המצוות שהם קיימים ויודעים את הטעמים שלהם כאילו, זה רק כאילו, אבל הטעם האמיתי והנסתר הוא נסתר בהחלט עד כמה שיותר. עכשיו יש לנו רווח בכל דבר ודבר, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כשאדם מקיים את המצווה והוא מבין את הטעם של המצווה, הוא עושה אותה יותר בחיות ויותר בשמחה. מה לעשות שזה ככה? אנחנו אנשים מגושמים, בשר, ולכן אנחנו מתפעלים, אוהבים את ההתפעלות. כל דבר חדש גורם לנו התפעלות, אין מה לעשות עם זה. ולכן גם הרב אויבך מביא בהלכות של יום ראש השנה, ימים נוראים. כל השנה תיקח ספר מוסר חדש, תלמד אותו לקראת ימים נוראים. אל תחזור על אותו ספר. למה? שיהיה לך גירוי במוח משהו חדש, התפעלות חדשה. אם תעשה אותו דבר, כביכול זה לא יביא לך התלהבות, תשתעמם, וגם השנה לך תהיה משעממת, כמו שאומרים. צריך לגרות את המוח, להתחדש. אז ככה גם זה פה, אדם שמכין את עצמו כל פעם מחדש, הנה עכשיו אנחנו מתקרבים לחג הפסח, מכין את עצמו, לומד דברים חדשים שהוא לא זכה להכיר אותם בעבר, זוכה בהבנת החג, מה ההבנה של המצה, מה ההבנה של החג הזה, מה האיסור של חמץ, לומד דברים ברובד היותר גבוה והיותר עמוק, כמה שיותר. זה מביא לאדם התפעלות. כמה שאדם מבין יותר ומשיג יותר, הוא מתפעל יותר. אבל לכן, זה מעלה גדולה של הטעם של המצוות. מצד שני, אדם שעושה מצוות בגלל הטעם שלהם, הוא מגיע עד שההשגה שלו איפה שהיא הגיעה. כמו אברהם אבינו והאבות הקדושים, הם היו עושים מצוות. קיימו את כל התורה כולה עד שלא ניתנה, אבל עד איפה הם הגיעו? הם הגיעו עד איפה שהשכל שלהם הגיע, עד שהם השיגו. אבל ברגע, מה? רגע, כן, אבל רגע, רגע, אני מעל את זה, רגע, אבל אדם, המצא שאין בשכל, אתה עושה את זה בגלל המצווה, אז זה מגיע לדרגה הגבוהה ביותר. אז יש מעלה בזה ומעלה בזה. וזה כאן אורחם הקדוש אומר, שכל הפרות נקראו על שם משה רבנו. למה? הוא אומר שבגלל שמשה רבנו ידע את הטעם של פרה, אז אנחנו מתחברים לדעה שלו. אז המעלה של למשה היה חסרון בפרה אדומה, כי הוא ידע את הטעם, אז זה דפו שהוא מגיע, מגיע. ההשגה שלו, דפו שהגיע עד שם, זה מגיע עד העבודה שלו. אנחנו אומרים זה חוק, חוק מגיע יותר גבוה, כי זה לא הולך לפי השכל שלנו. אבל לחבר את השכל, לחבר את הטעם, כל מצד צריך שיחבר את הטעם. אחרי אנחנו מתחברים למשה רבנו. משה רבנו ידע את הטעם, כל הפרות נקראו על שם משה, ולכן היה הכל מתחבר ביחד. יש ברש"י, במסכת פסחים, אומר שאפר פרה אדומה היה נשאר ממשה רבנו ומערבבים אותו בכל שאר הפרות. מעניין, כן? 9 פרות נעשו, 10 עשה מלך המשיח, בכל הפרות האלה ערבבו חלק מהאפר של הפרה שעשה משה רבנו. באמת אתה צודק. משנה במסכת אבות פרק ב', אתה יודע מתי שכרה שמצוות, וזהר למצוא קלה כבחמורה, אתה יודע מתי שכרה שמצוות, כן? את המתן שכרה שמצוות אין לנו, זאת אומרת כמעט ואין לנו טעם. מה שזכינו לזה בדורות האחרונים, זה זוהר הקדוש. ומה שבא אחר כך ועוד ביר לנו. יש בזוהר הקדוש טעמי המצוות בפנימיות. וזה בעצם עיקר האמיתי של טעמי המצוות. למשל, תפילין של ראש 4 בתים, למה? להמשיך 4 מוחין עילאין, ויש... יש לך ציצית 32 חוטים, למה 32?
כנגד למד בית נתיבות חוכמה. כל דבר באריזל, זה כל בזוהר הקדוש, אחר כך באריזל, כל דבר יש לו ביאור, יש לו הסבר למה זה ואיך זה, ולכן זה המעלה הגדולה של הגילוי הזוהר הקדוש. כמו שכותב הרב חידה בשם הגדולים באיך זוהר, למה מי אנחנו שאנו זכינו לזוהר, מה שלא זכו לזה הראשונים? הרמב״ם לא היה לו זוהר, ועוד הרבה ראשונים, כמעט כולם, לא היה להם. גם מי שידע, ידע חלקית, לא כמו שאנחנו יודעים. מה, מי אנחנו שאנחנו זוכרים יותר מכולם? אומר הרב הגדול, הרב חידה, היא גופה. בגלל הירידת הדורות שכל כך ירדה, אנחנו צריכים להתפעל יותר ולהתחזק יותר בעבודת השם, לכן הביאו לנו את הזוהר שעל ידי זה נצליח לשרוד ולעבור את המצבים והניסיונות הקשים האלה. כמו למשל, אדם כאסור לאכול בשר וחלב. למה אסור לאכול בשר וחלב? מה זה למה? ככה, חוק, מה יש לזה הסבר? זוהר הקדוש בא ואומר לי דבר מעניין בפרשת בו, שמי שאוכל בשר וחלב, הוא מאבד את הצלם אלוהים שלו. ואפילו גוי, ועובר נבוכדנצר, למה הפך להיות בהמה 7 שנים? כאילו היה פוסק משולחנו שום ארוחה וארוחה בשר וחלב ביחד. על ידי זה הוא איבד את המהות שלו. אז שאתה לומד דבר כזה, אתה מבין, יש לך השגה מסוימת מה הפעולה של המצווה הזאת. לגויים מותר לאכול. מותר, אפילו אחי. אתה רואה? הוא צילם את הצלם הרוחני שלו, מה? הפך להיות בהמה. ככה אומר זוהר, אני, מה אני אגיד? פלא פלאי. אז אין ציווי לגוי להיות בהמה. זה הכוונה. כן? אדם שאוכל בשר וחלב, הוא מאבד את הצלם האנושי שלו. עד שהוא הופך להיות בהמה, אומר, הוא היה מעודק בזה יותר מדי, עד כדי כך שהגיע לרמה הזאת. זה הנזק שיוצא לי מסוג עבירה שכזאת. אז שאתה לומד דבר עם טעם, זה נותן לך חיזוק. זה כיף כזה. ודאי שלא, מי שלומד זוהר מגיע להבנה הפנימית. יש לך טעמים, טעמי המצוות שיש לנו הם חיצוניים. הקבלה זה הפנימיות. כל הטעמים נופלים שלנו. של מי? כמעט. יש לך פרדס התורה. הסוד זה הפנימיות. הפשט זה כמו קליפה חיצונית. זה כמו, זה הסבר יפה, אבל יש פשט, רמז, רמז, דרש, סוד, נכון? יש לך 4 פנים בתורה. הסוד זה הפנימיות, זה הבשר, זה האמת, זה העיקרי. השאר זה סוג קליפות מסוימות, כן? אבל זה לא האמת לאמיתו. האמת לאמיתו, אתה מגיע, איפה אתה מגיע? אתה מגיע לנקודה הזאת של הסוד. ואפילו מחלוקות, הסוד, זה, להבין את זה, זה דברים רובדים עמוקים. זה רובדים בתוך חכמי הדורות, איך להבין דברים. יש לנו דברים פלא, יש לנו ברב חידה, איך שהוא הבין את הדברים. הרי בשס אנחנו רואים, יש לנו הבנות באריזל, איך שאריזל מפרש דברים בגמרא, וזה עכשיו השאלה איך להבין את השאלה ואת התשובה. אריזל פירש פירוש, וזה מסתבך אותנו עכשיו. אז הרב חידה, למשל במסכת פסחים סמך ד', הגמרא אומרת, רב ששת היה עומד ליד הבית, שהיה עומד ליד הפתח של הבית, כן, בית מדרש, הוא אומר, חדי נפשי, לך קרא, לך תנאי. שואל המקשן, אומר, וכי רק לעצמו, הרי אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי לכל העולם, אז זה, לכל העולם זה קיים הדבר הזה של לימוד התורה, לא רק בשבילך. תרץ תגבר אומרת, מעיקרה, שאדם לומד, הדעת את זה נפשי כעביד. אז זה כאילו רב ששת מדובר פה בתחילת הלימוד שלו, שאדם מתחיל ללמוד, לומד בשביל עצמו, לומד בשביל חדי נפשי. אבל הליבה דאמת, הוא מקיים את כל העולם כולו. איך את נגדה? תירוץ של התירוץ. בא, אריזל אומר לי, תשמע, מה, פירוש ככה. רב ששעת היה גלגול של מתיה בן חרש. לכן הוא היה גם כן סגנאו, רב ששעת. הוא אומר, הוא ידע שכל המעשים טובים שהוא עושה זה להשלים את התיקון של מתיה בן חרש. זה לא תיקון בשביל עצמו, אלא הוא בתור רב ששעת הוא לא יקום, הוא יקום בתור מתיה בן חרש. לכן היה אומר, חדי נפשי, הגוף אין לך מה לשמוח. אבל הנפש שלי תשמחי, לך קראי, לך תנאי. כך מפרש האריזה. אומר הרב חידה בספר שלו האחרון, מרית העין. אומר, אם זה הפירוש, אז מה גמרא מקשה? וכי זה העניין? הרי כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמי ועץ לא שמתי. מה אתה רוצה? הוא מסביר לך שהוא דואג לנשמה שלו הקודמת. יש פה הסבר, מה השאלה פה? זה מה זה סותר? אומר המקשן, אומר הרב חידה בהבנת הדברים, שהמקשן לא הבין את הפנימיות והסוד שתמון בדבר, וענה לו לפי דרכו ולפי דעתו.
ככה זה שיטה של הרב חידה בהבנת דברי רבנו ארי. זה שלמה חזק בקבלה, אני אומר. אני ביחתי שהכל, אה? כן או לא? כן, אולי. כל טוב. אני אומר לך, זה מחלוקות בתוך חכמי הדורות, איך להבין את הרובד העמוק של הדברים. הרב חידה, ככה שיטתו. כן. אומר, לא, לא, ועוד הוא אומר, שככה היה בימיהם היה אסור ללמוד סוד, ולכן היו מסתירים באסתר אחרי אסתר את הדברים. הבן איש חי יש לו פירוש אחר. הבן איש חי בבן יהוידע שם, יש לו פירוש, גם לפי הסוד, הסבר נפלא. אבל איך שיהיה, זה מחלוקת בחכמי הדורות גם איך להבין את רוב הדברים של האריזה. עד כדי כך. גם כשיש לך את הזוהר והארי, אתה פותח את הגמרא, איך אתה מכניס את זה במילים, ואיפה זה נכנס לך במשפטים. כי האריזה לא טרח להסביר לנו את הפרטים עד כדי כך. הוא הביא לנו סודות, הביא לנו ידיעות כמה שהביא. לא היה לו הרבה זמן, כן? שנה ועשר חודשים, סך הכל. הספיק הרבה מאוד. אבל אנחנו קולטים את זה, וצריך עכשיו לעבד את זה. וזה גם מחלוקות גדולים. באו גם חכמי החסידות, בעיקר בעל התניא, שהוא התפקיד שלו כמעט העיקרי בכל התחום שלו, זה לחבר בין הפשט לקבלה, ולחבר בין האריזה לרמב״ם. זה חידוש גדול. כל חכמי הדורות אומרים לך, הרמב״ם לא ידע קבלה, שים אותו בצד, וזה סותר לקבלה. הרב הגדול בין הרב בעל התניא מחבר את הדברים, והוא טוען שהרמב״ם הגיע לאמת, והגיע לסוד בלי להבין להרבה. אבל הגיע, והוא מחבר את הדברים. ועיקר החיבור שלו, זה עובד ככה, שיש סודות, שיש כל עולם לאיזה עולם אתה שייך, ויש שאלה ותירוץ, זה סוג עולם שאתה קיים בו. שאתה שואל שלמשל, בואו נפתח את הדברים. אתה שואל אותי בשביל מה נברא העולם. בשביל מה הקדוש ברוך הוא שימם לו הון וברא את העולם. בשביל מה? מה העניין בזה? אז יש לנו כמה וכמה תירוצים. תירוץ, ומה, בואו נגיד את התשובה מראש, תלוי באיזה עולם אתה נמצא, לפי זה תקבל את התשובה. כשאתה נמצא בעולם העשייה, אומרים לך, כדי שלא יהיה לך נעמד כיסופה. שלא לקבל בחינם, נעמד כיסופה. זה הטעם הרדוד ביותר. טעם השני עוד יש לנו, שכדי בגין דשתמו דעון לעזור, הקדוש אומר, הקדוש ברוך הוא רצה שידעו אותו. טעם השלישי יש בזה, להשלים כוחותיו ופעולותיו. הקדוש ברוך הוא רצה להראות כמה הוא יכול לבלוט. אז זה בעולם היצירה. בעולם היצירה, הקדוש ברוך הוא להראות לך כמה עולמות הוא יכול לבלוט. כמה גלגלים, כמה עניינים, גשמיים, רוחניים, יצירות אינסופיות ממש. אף פעם לא נדעת כמה עולמות יש פה, נכון? בקושי אנחנו יודעים מה יש בכדור הארץ. רגע, רגע. רגע, אתה שייך לאצילות, חכה תגיע אליו. חכה, חכה. אנחנו לא צריכים לדעת בכלל. אוקיי. זה לא ענייננו. אין לך מה. אנחנו הברדים הקטנים, מה שהוא עושה זה לא ענייננו. לא, לא, יש מצווה לחקור. יש מצווה לחקור. טוב, אז מה הוא עשה לפני כן? למה הוא לא ברא את העולם הזה לפני... יאללה, בוא נמשיך, רגע! למה הוא לא ברא אותו? למה הוא לא לפני 2 מיליון שנה? למה אתה ממהר, משה? למה אתה ממהר? לאיפה הגעת? אנחנו בעולם היצירה. אני בדעת, רגע, בסדר. אוקיי, בטוח. בעולם הבריאה, שואלים אותך, אומר בגין דשתמו דעון לבריאה, זה עניין של הידיעה. ועניין של האצילות, שם אנחנו מגיעים, שם... בלבד, לא יותר מזה, במושג מסוים, שמה זה מדרש רבה בפרשת נשוא, וזה נרמס בגמרא, בגמרא בחגיגה דף ד', התאווה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים. יש לו תאווה כזאת, סוג תאווה, שיהיה מקום שפל ביותר בבריאה. אל תחשוב שיש מקום אחר יותר שפל מפה, אולי בערי החושך, לא. פה, כמו שאריזל מגדיר את זה, שמרה! קליפות הגסות. הכנסת זה השיא הרוע. לא, אולי בית משפט. זה מתחלק לשתיים. שמרי קליפות הגסות. ולכן, הקדוש ברוך הוא רוצה לראות בתוך הזוהמה, ובתוך המקום הגרוע ביותר, שאנחנו בונים לו דירה וארמונות, ובונים פה רוחניות, ויש פה כמה צדיקים וכמה עובדי השם. זה המעלה, זה התאווה. נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא התאווה?
יש לו תאווה. למה היא תאווה? אומר שאתה תבין את התאוות שלך, תבין את התאוות של הקדוש ברוך הוא, שאתה יש לך תאווה. אתה יכול להסביר למה יש לך תאווה? לך טעים דבר כזה, אתה אוהב כסף, הוא אוהב כבוד. למה? למה? אולי תתחלפו. ואחד אין שאלות כאלה. על תאוות אין קושיות. משיכה ורצון וטעם וריח אין להתווכח. אז עד כאן ההשגה של האדם מגיעה. איתו מזה הבן אדם לא יכול להבין יותר. וזו ההשגה הגבוהה ביותר של האדם שיכול להגיע. זה התאווה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה. זהו, זו ההשגה הגבוהה ביותר. אז ראינו, הנה חזל בעצמם מביאים לי כמה וכמה טעמים. אז זה רובדים. וכל דבר זה עובד ככה. זה כל דבר עובד ככה. בכל נושא ונושא, תלוי איפה, איזה רובד אתה נמצא, לפי זה אתה תקבל את התשובה. יש לנו זוהר מעניין, בזוהר חדש, פרשת כי תבוא. זוהר חדש, פרשת כי תבוא, שם רבי יהודה אומר, מה הטעם, הם התקשו בבית המדרש, מה הטעם שבקללות של ויקרא כתוב נחמה? וזכרתי את ביתי יעקב, אף את ביתי יצחק, אף את אברהם זהו, בקללות של כי תבוא אין נחמה. מה ההבדל ביניהם? אמרו אין תשובות. זה שאלות שרק רשב"י יכול להגיד אותה. בחר רבי יהודה אמר, איפה רשב"י? אין לנו אותו, אין לי מלדבר. ואז הרבי יוסי אומר הזוהר, אמר מה שאמר, עשה מה שעשה, ולקח אוף אחד, יונה, קסם לה בכנפיים, קשר לה פתק עם השאלה, ושלח אותה לרשב"י. ואז היונה עם הפתק הגיע לרשב"י, ורשב"י פתח את הפתק עם השאלה, ובכה, התגעגע לחברים, ואז אין לו תשובה. לרשב"י אין תשובה. היה לו את אליהו הנביא, בא לבקר אותו 3 פעמים ביום במערה. ואז שאל את אליהו הנביא, מה התשובה? אמר לו, שבית ראשון יש תקומתן לעם ישראל, יש נחמה, בית שני, כמו שזה נראה עכשיו, על הפנים, אין נחמה, והמצב גרוע מאוד. שמע את זה רשב"י, התחיל לבכות, בכה ובכה, עד שנרדם מרוב בכיות וצער. אליהו הנביא הלך, מה הוא רדום הלך? עלה לשמיים, אמרו לו, למה ציירת את רשב"י ככה? אמרת לו, טעם לא, לא לפי הרמה האמיתית. אבל לך תחזור אליו ותגיד לו הסבר אחר. מה ההסבר? אומר שבכלל זה לא כללות. אומר בית ראשון זה הכללות וצריך נחמה. אומר בית שני, כל הכללות שכי תבוא זה לא כללות, הכל ברכות, הכל עניינים, ומתחיל להסביר לו. אז לא צריך בכלל נחמה, כי הכל זה, הכללה עצמה זה חצי ברכה, וככה למד. ואז בא אליהו הנביא והעיר את רשב"י, ואמר לו את ההבנה הזאת, ואז רשב"י כתב את זה בפתק, שלח את זה חזרה עם היונה לבית מדרש, והם ראו את התשובה הזאת. רואים, יש לך בן אדם גבוה יותר מאליהו הנביא? כאילו, מה מלאך? כאילו, השגה. אליהו הנביא. באליהו הנביא עצמו יש בשתי בחינות של השגות. בהתחלה הוא היה ברמה הרדודה של ההבנה, ואחר כך הביאו להבנה עמוקה יותר ופנימית יותר. ברמה הרדודה, הכללות של משנה תורה גרועים מאוד, ואין תקומה עשה שלום כמעט, המצב קשה מאוד. אבל ברמה עמוקה יותר, אין פה שום כללה כמעט והכל ברכות. כן? אתה רואה, אצל אליהו הנביא עצמו שתי הבנות, זה משהו מדהים. אליהו הנביא עצמו מפסיק שתי השגות, אחד עמוק מהשני. וזה אתה רואה גם הבדל גדול בין האריזה למרן הבית יוסף. מרן הבית יוסף היה לו את המגיד משרים. המגיד משרים היה מלמד אותו בעיקר דברי קבלה, כל הספר זה קבלה כמעט. האריזה סותר אותו. כל הבחינות שמסביר המלאך של המגיד משרים, האריזה נגד בצורה קיצונית מאוד. שום בחינה לא שווה לאחד לשני, למשל, על עניין של צום גדליה, למה צמים, ומה זה הבחינה של הראש השנה, למה זה ביום השלישי של השנה. אז הוא מסביר איזה הסבר, המגיד משרים, האריזה בכלל לא בכיוון, מוחק אותו, זה לא בכיוון בכלל, זה לא ההסבר. וגם בהלכה, עד בהלכה למעשה, יש לך בשאר המצוות, פרשת עקב, הרבה הלכות שהאריזה לא אומר לנו, סותר. הוא אומר למשל, הלכות שמע מים אחרונים, מותר ללמוד, הרי מי אומר? מרן הבית יוסף אמר לו המלאך, מותר ללמוד אחרי מים אחרונים, אתה יכול להמשיך ללמוד משניות, מותר ללמוד אחרי מים אחרונים. האריזה לא אומר, לא היה ולא יהיה, איסור באיסור מוחלט. תגיד לי, מה הולך פה? שתי מהשמיים. שתי מההשגה שלהם זה השגה רוחנית מהשמיים, זה לא השגה של בן אדם שלמד פוסקים. מספרים לו סיפורים, נכון? השגה מהשמיים.
אז, אז, אז איך יכול להיות הסתירה הזאת? מה קורה פה בשמיים? אומר לך, זה רמה רדודה, זה רמה גבוהה יותר. האריזה זכה להגיע לרמה הגבוהה ביותר שיכולה להיות אי פעם בהבנת הדברים. כן? מה שעד, עד שיבוא משיח. זה הבנה מיוחדת. ולכן, זה אליהו הנביא בעצמו, גם תלוי, כמו שהוא כותב תשובה, ורף פעלים על זה. האם יש גילוי אליהו? אומר יש גילוי אליהו, תלוי איזה סוג אליהו. הרי מה יש לך יותר משם הגדולים שאומר, הרי אליהו הנביא המצוי בבית המדרש, נכון? אם אליהו הנביא המצוי בבית המדרש שלהם, למה יש תיקו? מה תיקו? מה זה תיקו? תשבי, יתרץ, קושיות ובעיות. שאל אותו, הוא נמצא לידך. אז אומר הרב חידה, מה? לא, אבל תיקו. אז מה זה תיקו? אז מה זה תיקו? תשבי, אבל יתרץ, קושיות ובעיות. אוקיי, אז תעזוב את הלא פשוט. בוא נתקדם. לא, לא, זה ככה, זה ודאי. תיקו זה תיקו. אז אומר רבנו הרב חידה בשם הגדולים, אומר שגם אליהו הנביא שמגיע אליהם תלוי באיזה רמה הוא מגיע אליך. לפי הרמה שלך ולפי ה... אין עוד דומה אליהו הנביא שבא לפלוני לאלמוני. כן? זה לא דומה אחד לשני. והגילוי שהוא מגיע, ועם איזה גילוי סודות הוא יכול לגלות, כל אחד לפי הרמה שלו. זה לא הרמה שתהיה לעתיד לבוא. אבל מה שתהיה לעתיד לבוא שיבוא משיח והתגלה אליהו, זה במלוא עוזו ותפארתו עם כל הסודות. גם אליהו שהיה אצלהם, גילה להם סודות ברמה מסוימת, ברמה לפי האופן המקבל, לא לפי הפנימיות האמיתית שיכולים להגיע. זאת אומרת שאנחנו מדברים על התורה, יש בה רובדים של עומק לעל לעומק ואין סוף פשוט. וזה ככה מובא מהבעל שם טוב הקדוש, שהיו לו זמנים ועיתים שהוא היה אומר, מה שתשאלו אותי אני יכול לענות לכם. וככה מסופר גם רבי שלום מקרמנקה. ומה ההסבר בזה? שראיתי ברבי מלובביץ' שהוא מסביר את זה יפה. אומר, בכל עולם שאתה נמצא בו יש קושייה שאין עליה תשובה. כשאתה עולה למעלה עולם למעלה ממנו, יש תשובה לשאלה הזאת, אבל יש קושייה חדשה. בזמנים שהם יכלו לעלות לכל העולמות, אז ממילא אומר לך מה שישנה אני אענה לך, למה? כי כל העולם שיש בו את הקושייה הזאת הוא יעלה לעולם למעלה ממנו ויבין את התשובה. וזה מביא מהמלואז בפרשת שופטים על התלמיד שלו, היה לה רמב"ן בן נחמני תלמיד צעיר שחלה ומת. כשהוא מת לפני מותו, אז הרב שלו הרמב"ן היה איתו ונתן לו פתק ואמר לו, אני מבקש ממך שיש לי כמה קושיות עצומות שאני חייב לתרץ אותן. שאתה תלך, הוא אמר לו, אתה תלך, הוא אמר לו, אתה תלך ככה. תלך מה... נשמה שלך תלך להיכל הזה, אחר כך להיכל הזה, אחר כך פה, אחר כך שם, ימינה, שמאלה, זה, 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 זה. תגיע להיכל הזה, תשאל את השאלות שאני שלחתי אותך, ותחזור אליי בחלום להגיד לי תשובה. וככה היה, שהוא נפטר, כל העולמות נפתחו לפניו. למה? יש לו שליחות מהרמב"ן. רמב"ן היה בעל מדרגה עצומה ביותר, אריזל שיבח אותו מאוד, אחרוני המקובלים שידעו משהו. והלך ועלה עד שהגיע להיכל. אומר לו, ומה התשובה? הוא אומר, השאלה לא מתחילה בכלל. הוא אומר, זה לא התחיל השאלה, שמגיעים לשם, הכל ברור וזהו. אין תשובה, אין שאלה בכלל, זהו, ברור. סגור, אין לי מה להחזיר לך תשובה, הכל ברור. זה הנועה מלמלך. לא צריך, כן. אבל כל דור סופרים לו 60% מהבנים. וואו, 70% כל דור. סופרים לה יותר. שם יעזור. מובן. 60% מהבנים. זה שתדע בשביל מי להצביע בבחירות. כן. נמשיכים. כמו שמרן אלה. אין בעיה, תמשיך. בוא נמשיך. הלאה, הלאה, בוא נמשיך. בסדר? מה הגענו? הגענו, אבל זכינו. אין מה להגיד שיש לנו תורה גדולה, וזכינו מה שאף אחד לא זכה כמעט. ובתוך האריזל ובתוך הזוהר, זה להבין דברים, זה רובדים עמוקים. זה רובדים מאוד עמוקים בתוך חכמי המקובלים להבין דברים. כל הזמן יש מחלוקות לכאן ולכאן, עד שבא הרשש וסידר דברים, והבין רובד עמוק מאוד גבוה. אבל לא נספח על הדברים שגם בעל התניא גם הבין. מה מהותה של מחלוקת? האם מחלוקת ירדה מהר סיני? מה זה מחלוקת? זה אלו ואלו, גמרא בעירובין י"ג, אלו ואלו ואלו הם חיים והלכה קיימים. זה רובדים עמוקים בהבנת הדברים, כאילו,
גם בתוך הפשט, גם למה בית הלל נוטים להקל בגלל שהם חסן, למה בית שמיים נוטים להחמיר בגלל שהם גבורה, שורש נשמתם, וההלכה כמי זה התפארת והכתר באמצע שהוא מכריע, ומה יהיה לעתיד לבוא שהכל יתהפך והלכה כבית שמיים. זה כל זה עוד הבנות ועוד עמקויות, בתוך הבנות של האריזל, בתוך הבנות של הפשט, איך להלביש את הפשט עם הקבלה, איך לסדר את זה, זה דבר שהוא לא פשוט בכלל, ובתוך החכמים עצמם עדיין יש, שוב, לפי שורש נשמתם. כל אחד עם הערוץ שלו, כל אחד יש לו ערוץ, הבנה לפי שורש נשמתו, ואין לו מתחבר אחד לשני. יש ערוץ בהבנה הזאת, ערוץ בהבנה הזאת, ערוץ, כל אחד מבין את את ההבנה, גם אחרי מה שכתוב, גם אחרי מה שנאמר, בעוד הבנה איך להלביש את הדברים, ואיך לפתח את זה עד להלכה למעשה. יוצא שכמה שאנחנו מבינים, מבינים שלא מבינים. וזה כלל גדול, שכמה שאדם יודע יותר, הוא יותר ענוותן. למה? כי הוא יודע כמה הוא לא יודע. תשאל, בן אדם שלמד רק תנ"ך, הוא נהיה חתן התנ"ך, איזה זה אין בכלל? והוא חושב שיודע את כל התורה כולה, הוא אומר, אני יודע את כל התנ"ך. הוא מבסוט, אני יודע את כל התורה כולה. לך תסביר לו שלא נגע, אפס קצהו. הרי את זה צריך ללמוד כל תלמוד בבלי, כל תלמוד ירושלמי. עכשיו, אדם שגם כן יודע רק ש"ס, לא לומד שום דבר, יודע ש"ס רש"י, יכול לצטט לך אותו מילה במילה, איפה שאתה רוצה, מבחן סיכה קוראים לזה, כל הכבוד לו. הוא חושב שהוא מבין משהו ויודע משהו. פעם הביאו לחזון איש בן אדם כזה, שיודע את כל הש"ס כולו על בוריו, והוא אמר על החזון איש, לא ראיתי עקירת התורה גדולה מזו. אומר, מה זה? זה לא לימוד. זה לימוד שטחי, הוא יודע לצטט, הוא יודע לדקלם, הוא לא מבין בסוגיה בעומק, הוא לא יודע להעמיק, הוא לא הבין שום דבר בעומק, הוא לא למד... ככה החזון איש אמר על אותו אדם, אומר, מה זה ככה ללמוד? בקיצור, זה כמה שאדם יודע יותר, יודע כמה הוא אפס, יודע כמה חסר לו וכמה אין, הוא לא בכיוון כמו שאומרים. זה בכל דבר. כל דבר. ולכן חז"ל אומרים, ככה בעל התניא מסביר, זה ההסבר בגמרא, שכהן גדול משתחווה בכל ברכה או ברכה. מלך כיוון שהשתחווה לא קם, כמה שאתה מגיע יותר, כמה אתה משיג יותר, אתה יודע כמה אתה משתחווה, כמה אתה אפס. אדם שלא יודע כלום מבסוט מעצמו, ובטוח שהעולמות עומדים עליו, וכמו שחז"ל אומרים, ישראל מפרנסים לקרבים שבשמיים, אומר ברוך השם, הלכתי תפילין היום, הקדוש ברוך הוא יש לו פרנסה ממני, מבסוט, כן? גם שלמה אומר. לא באתי לזלזל באף אחד, הכל בסדר, כן, מה אומר? יפה, וזה מה שחז"ל אומרים, זה גמרא בגיטין, איסתרא בלגינא קיש קיש קריא. האריז"ל, הזוהר הקדוש אומר דבר מעניין, מי שהוא זהר יהיו רב, מי שהוא רעב יהיו זהר. מה הפירוש? אדם שיש לו קצת השגות, הוא לא יודע הרבה חידושים, הרבה דברים, הוא משיג קצת, יודע פה, כל היום מספר לך את החידושים שלו, הוא מדבר עליהם וידבר, למה? הוא יודע קצת. מי שהוא זהר יהיו רב, הוא מספר לך זה ככה וזה, אתה יודע, איזה הבנה, זה חידושים, מה? אבל מי שהוא רעב, הוא עוזר, הוא ידע כל כך הרבה, הוא שותק. הוא אומר לך, מה, נתחיל לדבר, יחי הזמן בהם עלי יכלו, אז הוא שותק וזהו, כן. אז זה היה לנו חידוש, שכבודו רוצה שנגיד אותו. מה? מה? כתוב, ויקרא השם אל משה, עד איזה עירה. כן. כתוב אצל משה רבינו, ויקרא, עד איזה עירה, שכתוב כבר מוציבה אותו, ושום א', הוא רצה ויקר, שאמר לו, ויקרא דירה א', אז הוא עושה את זה קטנה. אחרי זה, עד השבועה, לבעזור מה לקשור,
למה הראות על העם, מילים קשות, אחרי זה שכבר הבין את המהלכים של הקדוש ברוך הוא את דרכו, אז הוא יודע, הוא ראה כמה שהוא יודע, הוא ראה כמה שהוא לא יודע. אז זה שם, אז זה עשינו זעיר. יפה מאוד. בקיצור זהו, אז זה ראינו, זה עניין של החוקים והטעמים שבתורה. כל דבר שאתה משיג אותו, אתה יודע שיש לו רובד יותר עמוק, וכל מה שאתה מבין, כאילו לא הבנת מעולם. כמה שאתה חושב שאתה מבין, תדע שאתה לא מבין. מה אנחנו רוצים לעשות, רבי? הכל בסדר, תן. הכל בסדר. אנחנו כבר שומעים דברים מתייאשים כבר. אם חייבת יש, למה? אתה חשבת שאתה שלמות? מה קרה? מה קרה? לא, אנחנו משיגים. אני קורא שם את הפיר, אני לא יודע מה, אני לא מבין מילה מילה שם. כן. אבל מה זה? מילה אחת לא הבנתי שם שם את הפיר קראתי. כנראה בגלגול הקודם הבנת. כן. יש פה שיעורים אימון, תעבור. כן. בקיצור, ברוך השם, זה עניין של הפרה אדומה. עכשיו, אנחנו קוראים פרשת פרה אדומה, יש אומרים שזה דאורייתא. יש חידוי שיפה מאוד מהרב הגדול יוסף חיים זוננפלד, זכר צדיק לברכה. הוא אמר שלמה התורה אומרת פעמיים לאמור, וידבר השם אל... אלא לא שלא, פלא פלאות. זכותו הגן עלינו. יוסף חיים זוננפלד. אומר, כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. מהי לאמור פעמיים? למה פעמיים? לפני דקה אמרת לאמור, וידבר השם אל משה לאמור. מה זה לאמור? לומר לאחרים. וידבר השם משה לאמור, לומר לאחרים. מה אומר לי? זאת חוקת התורה שציווה השם לאמור. מה עוד הפעם לאמור? אומר ללמד אותך, שגם בזמן הגלות שאין לנו פרה אדומה, מעלה עלינו כתוב שבזה שקוראים פרשת פרה אדומה זה מטהר אותנו, בדיוק כמו שיש פרה אדומה. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם שמה? לאמור. תקראו פרשת פרה ואני מטהר אתכם כאילו יש פה פרה אדומה, כן? לטהרתם של ישראל. עם ישראל צריכים להיות טהורים, אנחנו רואים את זה כל הזמן, התורה דורשת מאיתנו, קדושים תהיו כי קדוש אני. הקדוש ברוך הוא קדושה וטהרה והוא רוצה שאנחנו נהיה קדושים. וזה גם כי אנחנו מתחילים את הליל הסדר, קדש ורחץ. כן? מתחילים את כל העניין של העניין זה קדושה וטהרה. הקדושה ואתה, יש בספר ראשית חוכמה, יש לו שם ספר שהשאר, שליש ספר, כמעט על עניין הקדושה, שער הקדושה. קדושה של עם ישראל, עם ישראל קדושים. כל אחד ואחד צריך לדעת להתקדש כמה שיותר. איך מתקדשים? מתקדשים על ידי מחשבה. כן, קדש בחוכמה. זה שיש לך את הפסוק שאומר, ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כל היום, כל היום להיות דבקים בהשם. כמה שאדם יותר דבוק בהשם, ככה מעלתו יותר גדולה. וזה גם דבר מעניין, שמביא בספר באר מים חיים. הוא היה בעל סדרו של שבת, תלמידו של נועם אלימלך. הוא אומר דבר שאם הוא לא היה אומר אותו, לא היינו יודעים ממנו, לא היינו מעיזים לומר אותו. הוא אומר, הדבר ברור בדורנו, רואים בעיניים שלנו, שיש אנשים שהם גאונים עצומים ויודעים את כל התורה כולה, מונח בכיסם, בבלי וירושלמי, כל השולחן ערוך, כל ה... יודעים, גאוני הדורות יש להם, כן? אבל המעלה שלהם היא קטנה. יש איזה חולה, צריך להתפלל עליו, תתפלל, לא עוזר כלום, כמו שאומרים. אתה רואה שהתפילות שלו לא בדיוק מתקבלות או משהו מיוחד, כן? ולעומת זה, יש לנו צדיקים בדורנו, שאומר שהם לא למדו כל כך הרבה, ככה הוא מספר. הם לא, כן? אומר, הם לא למדו כל כך הרבה, הם למדו פחות, אבל המעלה שלהם היא גדולה. מי אמר לי שהכוח של התפילה זה מראה על המעלה של הבן אדם? זה גמרא. הגמרא אומרת שרבי אליעזר ורבי עקיבא, שניהם היו צדיקים גמורים, שהיו מתפללים, עצירת גשמים, היה יורד גשם. אבל אצל רבי עקיבא היה מתפלל, היו, כן? לא, מי עוד יש? רב חסדא ורבא, בני חיי ומזון אליו בזכות אותם מיתה. שתיהם צדיקים גמורים. אם יש צער לעם ישראל, והוא מתפלל, והתפילה שלו מתקיימת, זה מראה על צדקות, זה מראה על שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אין מה להגיד. זה מראה על, על שלמות. זה ככה אומר. אז אם ככה אומר, למה זה? למה יש רבנים, אומר, תלמידי חכמים, יודעים את כל התורה כולה, ומעלתם לא גדולה. לעומת זה יש תלמידי חכמים קטנים שיודעים הרבה פחות,
אף אחד לא יתקרב לומר שהוא יודע כמו החכם השני, אבל המעלה שהם יותר גדולה. אומר, זה רואים בעיניים, שאדם לומד, כך הוא כותב שם, היות שהם למדו את זה בקדושה ותארה, ובדבקות, המעלה שלהם גדולה. ההוא שלמד את זה בטור כמו חוכמה, ידיעה בעלמה, בלי קדושה, בלי תארה, כל כך, רק ככה, בצורה חיצונית כזאת, אז זה לא השפיע בו כל כך. אומר, רואים את זה בעיניים. אפילו למדו הרבה פחות, ויודעים הרבה פחות, אבל הוא למד את זה עם קדושה, עם תארה, הוא הגיע לדרגה גבוהה מאוד, והזדקך באופן מיוחד. ככה הוא כותב, אילו לא הוא כותב את זה, אפשר להגיד את זה, כן? כן. אבל יש כאלה חכמים שהיו ענוותנים לגמרי. כי לא, אומר לך, לא היו דברים מעולם. זה כמו הבבא סאלי עליו השלום, כמו שסיפר הנכד שלו, הרב משה בוסו, מספר מה זה שהיה ככה, היה אמא שלו, שהיא הבת של בבא סאלי, שמע פעם את בבא סאלי, מדבר עם בנו, מתחתל לפני קולו, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר, מה חטאתי, מה אביתי, מה פשעתי, שאנשים טועים אחריי. סתם, טועים בי. ואז, ככה היה מתפלל. אז הם שמעו אותו, אז הנכד אומר, התחצפתי, אמרתי לו, תראה, סבא, אתה לא יכול להתכחש שקוראים פה דברים ברורים, שחור לבן, נשים עקרות באים לפה, נפקדות, אנשים חולים באים לפה, נהיים בריאים, מה אתה, כאילו מה, אתה עיוור כמו שאומרים, מה אתה מדבר? למה אתה אומר אנשים טועים בך? יש לך מקום אחר שזה קורה? זה מציאו בשטח. אמר לו, בני, נכדי, גם אתה טועה, גם אתה לא מבין עניין. אמר לו, מה? אמר לו, הם חושבים שיש פה ישועות, בגלל זה הקדוש ברוך הוא עושה להם ישועות. הם מאמינים בצדיק, מאמינים שיש פה ישועה, אז לפי האמונה שלהם יש להם ישועה. אבל אני, שום דבר, מה אתה רוצה ממני? אני לא עושה ולא עשיתי, שום דבר. אני שמעתי אותו. אני שמעתי אותו, אני מדבר לך על שנות ה-70, משהו היה מוציא מהפה שלו, היה מתקיים. וכשהוא ידע שאין מה לעשות, הוא היה מנענע בראש, עושה ככה. לא היה אומר בפה שלו משהו. היה מנענע בראש. מנענע בראש, זהו. אז ידע בן אדם שאין לו ישועה. אבל ברגע שהוא הוציא מהפה, נגמר הסיפור. טוב? זה רואים, זה עולם אחר לגמרי, מושגים אחרים. אבל זה, הכל תלוי בקדושה ותארה. אחרת לגמרי, איך אתה לומד, איך אתה מתפלל, על ידי זה שאתה מקדש את עצמך. כמה אדם מקדש את עצמו, מעלתו גדולה. אדמור הרש"ב מלובביץ' מנתח את הדברים, ואומר, הנה נראה את זה בחז"ל עצמם. חז"ל אומרים לי שיש מעלה גדולה למה? לתפילותיהם של תינוקות שבית רבן. אומר, כן, תינוקות שבית רבן, למה? אבל שאין בו חטא. אמר לו, דידי ודידך מאי, התנאים אומרים לך, אומר, זה אין עוד דומה אבל שיש בו חטא, לאבל שאין בו חטא. עכשיו, כשאנחנו נסתכל ברובד הדברים, ילד שהוא מתפלל, מבחינת הכוונה ומבחינת העומק, הוא אפס. כשהוא מתפלל, הוא שווה משהו? ממש לא. התפילות שלו בלי כוונה בכלל, ותפילה בלא כוונה כגוף בלי נשמה, כאילו, כמו שאומרים, הגדול שהוא מתפלל בהבנה ובעמקות ובהתפעלות, זה תפילה. אבל ילד קטן לא מבין מימינו או משמאלו, לא מבין מה הוא אומר, כמו תוכי מדקלם. הוא לא יודע מה לבקש. זה, כי ככה, איך שתגיד, אבל אין ערך לתפילה שלו לכאורה, כי תפילה בלא כוונה, כי גוף בלי נשמה, כמו שהשלם מביא את הפתגם הזה. אז הוא אומר, רואים פה את הרובד. אפילו שתינוקות של בית רבן התפילה שלהם היא על הפנים, תפילה בלי טעם, בלי ריח, אפילו אחי, היות שזה בקדושה וטהרה, והיות שזה אבל שאין בו חטא, המעלה שלו כל כך גדולה. זה הפלא בדבר הזה. האדם הגדול, יש לו השגה, יש לו הבנה, התפילה שלו הרבה יותר טובה, תפילה עם כוונה, אוהו,
אבל התינוק על הפנים. אומר לך, אפילו אחי, התפילה שלה מפי עוללים ויונקים יסדת העוז. הילדים, המעלה שלהם כל כך גדולה, למה? אבל שאין בו חטא, רואים שהכל תלוי כמה אדם מקדש את עצמו, נכון? זה כמו שהגמרא אומרת שם, בתוך הגמרות, בתוך החכמים יש לנו את הדברים האלה. כמו גמרא בברכות דף כף, רב יהודה, נכון? שבשנים שלו, שהוא רק ראה שיש עצירת גשמים וראה שיש תורות, רק הוציא נעל אחת מיד, כבר ירד גשם וזה, לא נתנו לו להתאבל ולעשות משהו בשביל עצירת גשמים. למה? אומר, בגלל שהיה להם מסירות נפש. זאת אומרת, הלימוד תורה שלהם היה קדושה, טהרה, הכל תלוי כמה אדם זוכה לקדש את עצמו, ככה זוכה להשיג השגות יותר גדולות, ככה מבין יותר בעומק, וככה הכל נראה אחרת. הכל תלוי בטהרתן של עם ישראל. הטהרה זה הכל. וזה אנחנו ראינו בדורות הקודמים, כמו בעיקר אצל המרוקאים זה היה, היו אנשים לכאורה פשוטים, פשוטי עם, אבל המעלה שלהם הייתה גדולה. איפה אתה יודע שיש לבן אדם מעלה? מוציאים אותו מהקבר אחרי 40 שנה, מביאים אותו, מעלים אותו לארץ, הבן אדם שלם. מה תספר סיפורים? בן אדם שלם. אומר, הרבה הרבה אנשים אחרים לא זכו להגיע לזה. מה זה הדבר הזה? אומר, הוא היה אדם פשוט, לא משהו מיוחד. כאילו מה, לא יודע מי יודע מה, יודע מה. אדם פשוט. אומר, אבל הטהרה והקדושה והתמימות עם השם, זה מעלה גדולה. מעלה גדולה שיש לאדם שאין לה אח ורע. אבל הכל, זה לא תמימות רק, אלא זה טהרה וקדושה. תמימות עם טהרה וקדושה. טהרת המחשבה והקדושה זה הדבר שחוצה עולמות. כן. אני רוצה לספר מה, אני מדבר סיפרת על קדושה וטהרה. כן. אני מדבר לך על שנות ה-70, אני חושב, בא מישהו לבקש את אחותי בבית. והוא ישב בסבא, במה היה סבא, הוא ישב בצד הזה של הסבא. והוא ישב בצד הזה של הסבא. אבא שלי נכנס לבית. לכרונו לברכה. הוא ראה את זה, הוא קיבל חום של החיים שלו, הוא נתן צעקות שם, הוא ראה. כן, הוא נתן צעקות, הבחור לקח את הרגליים וברח. ככה, בבית שלי יהיה דברים כאלה. מה זה? זה מעשה שהיה עם החזון איש. החזון איש, שמעתי את הסיפור הזה מהרב יעקב עדס, מעניין. חזון איש בסוף היה חולני כל החיים שלו, כמו שהוא מעיד על עצמו שמגיל 16 הוא חולה שיש בו סכנה שמחללים עליו את השבת. הוא היה חולה לב כבר מגיל קטן. כן, והמית את עצמו בעולש תורה, אבל בשנה האחרונה שלו, כמו שנדבר, הוא היה מאוד מאוד חולה. לא, החזון איש. חזון איש. חזון איש היה צריך ללכת לכל נדרה. עכשיו ללכת לכל נדרה, והוא גם איחר קצת, וכל הציבור מחכה לו, היה צריך ללכת כברת דרך. הוא היה מחמיר גם הולך בלי נעליים. ביום כיפור הוא לא היה הולך עם נעליים של בד, הוא היה הולך עם גרביים רק. חומרה, ככה. והוא היה בקושי הולך וזקן וזה, וכולם מחכים לו. עכשיו היה צריך לקצר את הדרך, יש דרך, אבל מה? והמקום שם, היה שם מסעדה, מסעדה שיושבים שם, מוצאים שולחנות, כיסאות, יושבים שם אוכלים, כן? בני ברק, כשר, הכל בסדר. החזון איש אמר, הוא עשה סיבוב מרחוב אחר, להגיע לבית כנסת מסביב. הוא אמר, למה? אומר, איך אני אעבור במקום כזה, שאולי ישבו שם בחור ובחורה, וישבו ודיברו, ואני עובר במקום כזה, זה ישפיע עליי. לכן עשה סיבוב גדול, ביום כיפור, בשביל לא לעבור במדרכה הזאת ששם אולי ישבו שם ודיברו מה שלא צריך. כן. זה כל זה, כל זה העניין של הקדושה והטהרה, כמה זה עוזר לאדם, וזה הכל. זה מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, ואתם קדושים קדוש אני. אם אדם רוצה להתחבר, רוצה להיות מחובר לבורא עולם, הכל מתחבר על ידי טהרתם של ישראל, וזה המעלה של הפרשה שלנו, פרשת פרה, להיטהר ולהתקדש. הקדוש ברוך הוא, בזה שאנחנו קוראים את הפרשה הזאת, נטהרים לפני בורא עולם. כן? עכשיו יש לנו, נעבור ל... עוד יש לנו, זאת חוקת הפרה, זאת חוקת התורה. לא כתוב חוקת הפרה, זאת חוקת התורה. זה עומד על זה הרוחיים בעריכות וגם הרמב"ן. שכל התאומה שיש בעולם, זה מושג, מה זה תאומה?
זה מושג שהחיצונים נדבקים במה? בקדושה, לינוק מהקדושה, כן? ולכן הם רוצים להחטיא את האדם, כמה שהוא יותר גדול, רוצים לנסות להחטיא אותו יותר. כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. על מה זה נאמר? כמו שכותב בספר סדר היום, את תלמידי רבנו הארי שנהרג על קידוש השם, זה ספר מאוד חשוב שמאוד מחשבים אותו, המגן אברהם מצטט אותו כסדר. הוא אומר שזה נאמר בעיקר על העניין של עריות. כמה שאדם יותר צדיק, יותר גדול, ככה הניסיון שלו יותר גדול. כן? ככה אומר. אומר למה זה? כי הסית רחה רוצה לנוק מהקדושה ורוצה להפיל את הבן אדם. כשאדם עושה עבירה, כמה שהוא יותר בר מדרגה, ככה העבירה שלו יותר גדולה. ככה כותב בעל התניה בליקוטי תורה, שמחשבות זרות של צדיק פוגמים יותר מעבודה זרה של יהודי פשוט. ככה אומר. ככה כותב. זאת אומרת, ככה זה כל הזמן צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו, זה השטן, מחפש לקבל חיות. אז איך זה קורה? זה הכל התחיל ממתן תורה. ברגע שיש לנו את התורה הקדושה, והבן אדם, כמו שהגמרא קורא לו, דרופטיקי דאורייתא, אם באמת הוא ככה, כן? הוא נרתיק של ספר תורה. הגוף זה גוף גשמי סך הכל, אבל הוא נרתיק לספר תורה, כל הזמן יושב לומד, המוח שלו קולט, כל הזמן הוא מקבל מידע, כל הזמן מתקדש, הוא יותר יודע, יותר ויותר ויותר. הגוף נקרא דרופטיקי דאורייתא, נרתיק של התורה. ברגע שהנשמה יוצאת מהגוף, כל החיצונים באים לגוף לקבל את השיריים, לקבל ממנו. כי ברגע שאדם חי, אי אפשר להתקרב אליו. יפול מצידך אלף, הוא בבא מימיניך. אבל ברגע שהנשמה יוצאת, אז יש יניקה. ולכן זה המעלה הגדולה לקבור את הבן אדם מה שיותר מהר. כמה שיותר מהר, בלי חוכמות, בלי צריך הספדין, לא צריך הרבה זה, כי לפעמים צריך את הכבוד של הבן אדם. בהלכה זה כן מובע, שמעכבים. ומאשירים, משהים את האדם, מלינים אותו משום כבודו, שכולם יבואו ויהיה לו כבוד גדול ויעשו לו במותו. אומר לו, בפנימיות זה עניין כזה, כמה שיותר לקרוא את הבן אדם מהר. למה? כי כל עוד שהוא לא בקבר, החיצונים מתגרים בו, יכולים להתאפס בו. אבל אחר כך לא, כמו שסבא פעם אמר משל על זה, זה כתוב גם שמה, שזה משל לצלוחית של חומץ, שאתה זורק אותה בפח זבל, שום זבוב לא מגיע לשם. אבל צלוחית של דבש, כמה שרוקנת אותו, כן, מיד הם מגיעים. אומר, זאת חוקת התורה. הכל הקדושה והתורה מתחיל מאיפה? התומעה מתחילה מהתורה. התורה זה החפץ הקדושה הגבוה ביותר שיש בבריאה. זה בתניה מעריך בזה הרבה, בפרק למד זין ולמד חט. ועוד יש בזה עריכויות גדולות, באגרת הקודש כף, ובסוף גם. בקונטס אחרון, זה דברים עמוקים מאוד. דרגת התורה מעלתה הרבה יותר מהמצוות. באיזה תחום? יש מעלה בזה מה שאין בזה. כל דבר יש בו את המעלה שאין בשני. אבל בתחום של אדם להתקדש ולהתאר ולהתעלות, זה על ידי התורה יותר מהמצוות. המצוות משפיעים על הבן אדם פחות, התורה משפיעה על הבן אדם הרבה יותר. רואים את זה פיזית, פיזית ממש. אדם שלמד דף גמרא, שור שנגח את הפרה, לא למד מוסר, לא למד אגדות השס או משהו כזה. למד גמרא, סוגיה. יצר הרע עוזב אותו, והוא הופך להיות אדם אחר לגמרי. אדם שיושב ולומד גמרא כל יום, הוא הופך להיות אדם עדין, אדם אחר לגמרי. מה הקשר? אם הוא למד ספרי מוסר, דברים, אתה יודע, כל מיני תרבויות, וזה, אני מבין, הוא התעדן, התקדש, אתה יודע. אומר לך, לא, לומד סך הכל דברים שלא קשורים, שור שנגע את הפרה, כל מיני קורבנות, איך מקריבים, מה זורקים את האדם, כאילו, מה קשור לבן אדם? מה זה מזכך את המידות שלו? אומר לך, לא, אדוני, זה בן אדם אחר, זה מזכך את האדם, כמו התורה, זה אש עושה. אוכלת, אש שורפה, זה מטהר ומקדש את האדם, כמובן שוב, איך אתה לומד, ואיזה דרך אתה ניגש ללימוד, כל זה שוב, זה עוד הפעם, ואיך אדם דומד לשמע, אין עוד דומה לשמע של זה, אלא לשמע של זה, זה עוד דרגות על דרגות, אבל ההתקדשות של הבן אדם בעיקר זה על ידי התורה, ולכן יש תומה, וזה אומר, זאת חוקת התורה, דווקא על ידי התורה, אדם, יש תומה ותארה, אבל גויים, שאין להם עניין של התורה, אז אין להם תומה ותארה בכלל. גוי לא מטמא באויל, אדם כי ימות באויל. אתם קרואים אדם, ואין אומות העולם קרואים אדם. גוי לא מטמא באויל, רק במגע, וזה הרבה פחות. ודוגמה לדבר, זה נבלה. מה יש לך יותר מבהמה שמתה, שבקושי מטמא, אין אבי אבות התומה בנבלה.
נכון? וגם שרצים, רק 8 שרצים, יש לנו גבולות בזה. למה? בן אדם הכי טמא, ויהודי הכי טמא, איך יכול להיות? אומר לך, לעוצמת הקדושה, ככה העוצמה מהצד השני, כן? לכן, זה התורה התחילה ואמרה לי, זאת חוקת התורה. אבל מה החוק שיש לנו פה בפרה אדומה? אז יש מי שהבין ואמר, בגלל שזה מטמא טהורים ומטהר את הטמאים, אבל זה לא ראיה, זה לא ראיה בכלל. למה? כי הרי יש לנו כלל גדול, שלכל, יש דבר שהוא באמצע. אז ממילא, כמו שהגמרא אומרת, גם במסכת סוטה, בדף י' ג', מה הגמרא דנה שמה? איפה נמצא, איך קוראים לזה? שכם, נסעו מזה, דותאינה. איפה נמצא דותאינה? יוסף הלך לדותאינה, וגם שמשון הלך לדותאינה. אצל שמשון זה נקרא ירידה, אצל יוסף זה נקרא עלייה. מה זה? תחליט. איפה זה נמצא? למעלה או למטה? אומרת הגמרא, זה נמצא באמצע. מי שבא מלמעלה זה ירידה, מי שבא מלמטה זה עלייה. נכון? כל אחד לפי עניינו. אומר גם פה, פרה אדומה זה משהו באמצע. מישהו טהור לגמרי זה מטמא אותו. מי שנושא את טמא הפרה אדומה צריך טומאת ערב. אבל מי שהוא טמא אמת, שהוא בשפל המדרגה, זה מרומם אותו, נכון? יש דבר, יש לזה הסבר. וגם יש לנו, כמו שהכלי יקר מעריך פה מאוד יפה, אומר שיש לנו סוגי עשבים שהם מחממים אדם שקר לו ומקררים אדם שחם לו. נושא הפכים. יש דבר כזה בעולם, נושא הפכים, בדיוק הפוך אחד מהשני. אז זה לא כזה חוק. אז מה החוק שיש בפרה אדומה? החוק של פרה אדומה, הרבי מלובביץ' מסביר יפה, אומר, מקווה זה גם, זה דבר של חוק, נכון? זה לא דבר שכל כך יש בו טעם. אבל יחסית הוא לא כל כך חוק. למה? אתה לוקח בן אדם טמא, מכניס אותו לתוך מים 40 סאה, יוצא משם טהור. כל הגוף שלו נכנס בפנים. אז למה בדיוק? אז יש איזה הסברים על הסברים עם כל ההסברים. אבל בפרה אדומה הפלא, שאתה זורק עליו טיפה אחת, הוא נהיה טהור. איך זה יכול להיות? אם כל הגוף שלו נכנס למים, כמה שזה חוק ולא מובן, בסדר, אבל כל הגוף שלו נכנס למים, אז אני מבין, יש פה משהו. אבל כאן איך יכול להיות טיפה אחת נוגעת בו, נוזע עליו, והוא כולו נהיה טהור? מה זה? תכניס אותו כולו במקווה שפרה אדומה, תעשה משהו. אומר לך, לא, מספיק טיפה אחת. אומר, זה דבר של חוק שאין לו הסבר. איך יכול להיות טיפה אחת מתארת בן אדם ולא כל הגוף שלו נכנס במים? מובן? זה חוק של הדבר הזה. זה גם לא מתאר. אז זה לא? זה לא מתאר. מה, למה? בסוף צריך תאומת שבעה. מתאר יחסי. כמה פעמים צריך לעזות עליו? שלישי ושביעי. שלישי, ואחר כך מקווה. אחרי זה מקווה. בסדר. אחרי זה בגדים, ואחרי זה... יש מחוסר כיפור. לא כולי ואולי, אחר כך יש מחוסר כיפורים. בסדר, זה דרגות. אבל אתה רואה, אבל זה יכול, אז זה פלא. חלק מהטעם. אבל זה פלא. וגם זה שאיזה הוא לא טמא. רק הנושא, הנושא. אז זה לא כל כך איזה שאלה גדולה. למה? אבל איך יכול להיות טיפה אחת מתארת מה שמקווה לא מתאר? כן, אבל איך ייתכן? זה לא כל הגוף שלו. זה לא 40 סבב. גם במקווה זה כולה, גם דבר סגולים לא. כן, ברור שיש בזה חוק, זה ברור שזה חוק. יש בזה סגולתיות וחוק. זה תהליך שלא נגמר בדקה אחת. כאילו זה תהליך, אם לא עשית את התהליך, אוקיי, אבל זה חוק, כמה שזה חוק, זה חוק עם הבנה מסוימת, צריך הכל, נכנסת יצאת. בכל זאת, נכנסת יצאת. מה שאין כן פה זה רק טיפה, גם פה מה? מה איך יכול להיות טיפה אחת? ויותר ממיק ויותר מהכל? בטיפה אחת של קורונה, בן אדם נהיה קורונה. זה טיפה. זה טיפה, זה חיידק. כן, השם יעזור. זה אחד ירדה מיליון. טוב. זה כאילו... ישר אומר, מי שזורקים עליו נהיה טהור. לא, לא, זה ודאי שזה רק נושא. כן, אנחנו עוזרים לעניינים שלנו, זהו, ברוך השם. אז זה פחות או יותר עניין שפרה אדומה, שהשם יזכה אותנו להתקדש ולהתאר. אמן, אמן. טוב, אנחנו יש לנו פרשת כי תישא. כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר לנפשו, בפקוד אותם, ולא בהם נגף בפקוד אותם. אומר המדרש, משה לימד תורה לישראל והדרכם למצוות, ונתן להם סתרי תורה ופרשיות שקוראים בהם בכל שבת ובכל חודש וחודש ובכל מועד.
והם מזכירים את משה רבנו בכל פרשה ופרשה. הגיע פרשת שקלים, אמר משה רבנו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שאני מת, אין אני נזכר. לא יזכיר אותי שהוא ימות. אמר להם הקדוש ברוך הוא, חייך. מה חייך? כל הפרשה כולה של פרשת שקלים, הכל תהיה על שמך. כן? מה העניין? כשם שאתה עומד עכשיו מתאם פרשת שקלים, אתה זוקף ראשם בכל שנה ושנה. לכן נקרא על שמו, כתיסה. מי זה כתיסה? משה. כל שנה ושנה נושא אותנו. על ידי הקריאה בפרשת שקלים, והנטייה ממחצית השקל, משה רבנו נושא אותנו. זה מה נזכר משה רבנו עכשיו פרשת שקלים, שצריך שיזכרו אותו, ומה עניינו. אז יש בזה פירוש נפלא מהרב הגדול מאיר אריק בספרו טל תורה עליו השלום. הוא נראה על קידוש השם זקן ושבע ימים, היה גאון עצום, גאון הגאוני. כן, אומר ידוע ששיעורים חציצין ומחיצין הלכה למשה מסיני. כל דבר ודבר שיש לך בתורה מיד אתה נזכר לי מהלכה למשה מסיני. מאיזה גיל חייבים במצוות? מגיל 13. ואם כמה אתה אוכל אתה חייב בברכת המזון, כזית, נכון? פחות מכזית, לא. כל דבר, אומר לך למה? גרם פחות לא צריך, גרם יותר צריך. איך זה עובד? אומר זה תשמע, הלכה למשה מסיני. כל דבר צריך שיהיה הלכה למשה מסיני. פה בפרשת כי תישא, אין צורך בהלכה למשה מסיני. כל הפרטים כתובים בצורה הכי ברורה. מגיל, כל העובר על הפקודים, מגיל 20 שנה ומעלה, השיר לא הרבה אדם להעמיד, הכל כתוב. אומר משה רבנו, מי שאני מת אין אני נזכר, פרשה הזאת אין שום הלכה משה מסיני. אמר לו, כל הפרשה תיקרא על שמך, כי תישא, מי יישא את ראש בני ישראל? משה רבנו הוא זה שיישא את ראש בני ישראל, כן? וזה בעצם המשך הפרשה. מה? כי כל שאר הדברים הם לא מפורטים, וזה בלי טעם, בלי ריח, הלכה משה מסיני. לא כתוב בתורה מפורש, כמו תפילין, כמו שאמרנו, צריך שיהיה ארבעה בתים, כתוב בתורה, ארבעה בתים, צריך שיהיה מרובע, כתוב בתורה, הלכה משה מסיני, כל דבר משה מסיני, פה הכל כתוב. לכן הוא אומר, לא, מי שלא התקשה, הוא לא, לא, משהו אחר. הקדוש ברוך הוא הראה לו מטבע של אש, נשאלת השאלה, מה הבעיה? פשט הדברים זה פשט. מטבע של אש, אז ההסבר הוא ככה, ראיתי הרבי מלובביץ' מסביר ככה, הוא לא הבין איך יהיה כפרתם של ישראל. הרי כאן מדובר על כפרה של חטא העגל. חטא העגל זה חטא עצום, עבודה זרה, זה חטא גדול מאוד, כפירה בבורא עולם וכו'. זה לא פשוט לבוא ולתאר את הבן אדם ולהגיד, סליחה, התחרטתי, זה לא הולך ככה, זה עבירה חמורה מאוד. עבירות שאדם חייב עליהם סקילה, כמו חילול שבת ועבודה זרה וסוגי עריות מסוימים שחייבים עליהם סקילה, זה עבירות חמורות ביותר. זה די נדיר, עבירה שחייבים עליה סקילה. זה עבירה חמורה מאוד. משה התפלא ואמר, איך תהיה כפרתם של ישראל? אומר לו, במחצית השקר. אמר לו, מה זה פה? מה? אתה יודע, יש אנשים כאלה, לצערי, אני רואה את זה הרבה. עוברים עבירות חמורות. אתה אומר לו, תגיד לי, מה אתה, מה עובר עליך? איך אתה בא ליום כיפור? הוא אומר, תדאג, אני נותן צדקה, הוא אמר לי. אתה יודע? כן? ככה יש לאנשים בראש. יש דבר כזה, צדקה מחפרת. יש, ודאי. אבל זה יש אנשים ככה, טובל ושורץ בידו, והוא אומר, נותן צדקה. מסופר על אחד שהגיע לבבא סאלי, עם הון רב, בא לשלם לו. בבא סאלי אמר, לא, אסור לקחת ממך את הכסף הזה. למה? הוא היה מעולם התחתון, הוא היה רוצח. הוא אומר, לא, יש בזה דם, בכסף שלך יש דם, מה אני אקח ממך כסף? מה יש לדבר בכלל? מה זה, אדם רוצח, יש לו כסף, זה שווה? זה, תיתן את כל הכסף צדקה, מה זה הדברים האלה? לא שייך, אין מה לדבר. זה התפלא משה רבנו, אמר, איך תהיה כפרתם של ישראל? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מטבע של אש, מה רוצה להגיד בזה? יש לנו הסבר נפלא, רבי מלובביץ' מסביר את זה, הסבר נפלא. אומר זה בפרשת מטות. פרשת מטות כתוב, אשר תעבירו באש ותאר. כל דבר שבא באש תערבו באש ותאר. אומרת הגמרא, עיקר טבילה באש. זאת אומרת, שאתה לוקח כלי והוא תמה, אתה מטביל אותו במקווה נהיה טהור. חידוש גדול, נכון? מה? הוא נשאר אותו כלי. אבל היות שהכנסתי אותו למקווה והוציא אותו למקווה נהיה טהור. אבל
עיקר התארה, אומרת הגמרא, זה באש. מה הפירוש? אם אני לוקח את הכלי, מתיך אותו באש, מפרק אותו לגולם, ובונה אותו מחדש. צריך מקווה? צריך תארה? אומר לך, זה העיקר התארה. האש זה, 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 זה הכי גבוה, זה, אתה יצרת יצירה חדשה. אומר גם פה, הראה לו מטבע של אש. מה זה מטבע של אש? זה כמו שאומרים, יצירה חדשה פה צריך. עם ישראל פה עשו את העגל, זה לא הוקוס פוקוס עכשיו אתה מתאר אותם. לא, לא, לא פשוט המצב. אלא מה צריך, כמו שאומר הפסוק? כופר נפש. מה זה כופר נפש? כביכול משהו חדש, כמו באש. להכניס אותם כמו שאומרים לאש, ולהוציא נשמה חדשה עכשיו. זה צריך לעבור קור היתוך מחדש. זה לא איזה פגם קטן, כמו שאומרים, עושים איזה ניתוחון, מסדרים אותו. לא, פה זה כופר נפש. כופר זה החלפה לגמרי. משהו היה, זה משהו אחר. זה מחליפים לו נשמה. וזה על ידי, זה לכן נראה לו מחצית השקל, מטבע של אש. תראה לו מטבע אמיתי, מה אש? אלא אש רומז לי לעניין הזה של התארה, של החלפת, החלפת דבר במהות הדבר. זה לא שאתה נשאר אותו דבר, אתה הולך למקווה ואתה חוזר, אלא זה צריך צירוף כמצרף כסף, להכניס אותו לקור ולהביא דבר חדש. וזה איך יהיה תארתם של ישראל על ידי מחצית השקל. כעס? מה? הוא רוצה לתעביר אותו במולך. הוא היה לו המולך. השם ברור אותך. רב יהודה, השם ישמור אותך. זה מה שאומר אבל הרב הגדול, הרבי נחמן. אתה בנושאים האלה מאוד מחמיר. זה תמימות שהרב דיבר עליה קודם. כן, הרב בלטניה, אומר, רבי נחמן מברסלב אומר, למה המטבע של אשר היה לו? אומר לו, הוא רצה לרמוז בזה עניין של הכסף בעולם. כסף בונה וכסף הורס. כל העולם כולו שלנו, הכל מסתובב סביב הדבר הזה שנקרא כסף. זה העגל הגדול, העבודה זרה הכי גדולה בעולם זה זה, שזה רק מלך המשיח יבוא ויעקור את זה, כמו שאומר הרמב״ם בסוף הספר שלו, סוף הלכות מלאכים, שמה זה היה? היום זה יותר חזק, ככה. כן, היום זה חזק הרבה יותר. וכמה שיש לו, יש לו מנה, רוצה 200, אוהב כסף, לא יש בה כסף. מאוד נדיר לראות בן אדם שמה? שמסתפק במועט, כן? כמה שיש, זה לא מספיק. למה שלא יהיה לי יותר? כן? תמיד צריך יותר. כן, ברוך השם, למה לא? עכשיו אומר, אומר, כסף בונה, כסף הורס. עם כסף אתה יכול לבנות את עולם הבא שלך. אתה נותן צדקות. נותן עניינים, מה זה העולם הבא? בכסף גשמי קנית העולם הבא. עשית נחת רוח לבורא עולם, יש לך דבר גדול מזה. אבל עם כסף אפשר להרוס את העולם. כל העניינים של כל מה שמסתובב סביב כדור הארץ, זה החמדה של הכסף. מה הוא לא עושה? הורג את השני, רומס את השני, כדי להרוויח קצת יותר. ולהתקדם יותר, והכל מסתובב סביב הכסף, וכסף וכסף. הוא אומר, זה משל של אש. אש זה אחד מהדברים שבונים את העולם. אחד מארבע דברים שיש בעולם, שאש, רוח, מים עפר, בכל יצירה ויצירה יש אש. אילולא יסוד האש, העולם יכול להתקיים. מצד שני, עם אש אפשר לשרוף את כל העולם כולו. נכון? אש זה החורבן של העולם. אש בונה... אש בונה ואש הורסת. אומר זה רמז הקדוש ברוך הוא לכסף, הראה לו מטבע של אש. אמר לו תדע לך, עם כסף אפשר לבנות, אפשר להרוס. היה מעשה, מה זה מעשה? הכרנו אותו, הרב הגדול, הרב של עכו, הרב לופס, עליו השלום. הרב לופס, הוא היה מקבל מסקו, הוא היה עני מרוד, והיה יושב לומד תורה, הוא היה גר פה בשמעון הצדיק. הבית כנסת שלו היה גר בשמעון הצדיק, זה לפני ששמעון הצדיק נפלה בידיים של הערבים, הוא היה גר שם. הוא היה גר בשכונת שמעון הצדיק. ולפני תש"ח, כן? והבית כנסת שלו זה הבית כנסת מעתוק דבי שם, בארזי הבירה. שם הוא היה מתפלל. הוא לא היה מפרנס את הבית. לא היה דבר כזה לפרנס את הבית. אין דבר כזה. הוא יושב לומד, אין כסף. אשתו התחתנה איתו. ואין כסף בבית, יש ילדים, אין כסף. אומרת לו, מה עם כסף? אומר לה, אני יושב לומד. את רוצה לכי תעבדי, תביא כסף, אני יושב לומד. היא לא עשתה הרבה, תבע אותו לדין תורה.
ואז חייבו אותו בדין תורה, הוא לא חתמת על כתובה או לא חתמת? חתמת, אדוני, אתה צריך שלם. ואז יצא מבית הדין. הסבא שלי, הרבי עמרם, היה מספר שהוא זוכר איך הוא הגיע לבית המדרש, וכולו סוער. הוא אומר, בית הדין אומר לי שאני לא יישב ללמד תורה. ככה היה סוער. נתן לגט ופטר אותה לחירות. ככה היה. לימים נהיה רבה של עכו. הרב של עיר מקבל משכורת. מה? כן, התחתן עוד הפעם. רב של עיר מקבל משכורת. לא השאיר לעצמו שום דבר. היה גר באיזה בית עלוב. עלוב החיים חרד על הזמן. כל המשכורת היה נותן לגיסו. היה לנו הרב יעקב עבדי ברחוב חנה 11. זה גיסו. כל הכסף הולך לגיסו. היה לו גמח גדול, צדקות. ורבי יעקב היה אחראי על הגמח, מחלק את זה כפי ראות עיניו. היה מעביר לו את החשבון. כל הכסף הולך. הוא חי בעוני ובמחסור, כאילו הוא לא רב עיר ואין לו שום זכר מזה, ואין לו עניין בזה. לא היה נוגע לו עניין כסף ביד. לא עניין אותו, לא זה. כן? פלא פלאות. כן? זה... כן, כן, אני חושב. החתן שלו זה הרב בקשידרון. כן? היה בעל מופת גדול. היה אדם כאילו זה. מה זה פשוט? יושב לומד כל הזמן. אין דבר אצלו, אין דבר כזה אצלו חתונה, לא חתונה. הולך לישון בשבע בערב, הולך לישון בלילה, אחרי ערבית, קם לפני חצות לילה, לומד. אתה לא תזיז אותו מהסיפור הזה, מהשעון הזה, לא עניין אותו שום דבר. זה הסדר שאדם צריך להיות. אין סדרים אחרים, כמו שעון, כן. רב השלום. אוקיי, בסדר. לא, יש כאלה עד היום עושים את זה, למה לא? למה לא? יש אנשים כאלה. כן. עוד היה לנו חכם ששון לוי, זוכרים אותו, כן? הוא גם כן, לא ידע מה זה כסף, לא הביא כסף הביתה, לא ידע מהחיים שלו שום דבר. יושב, לומד לו, ושום דבר, חי באוויר, כמו שאומרים, זה... ממשיכים. זה אנשים מיוחדים, ככה, זה כסף. כסף הורס, כסף בונה. מה היה לו? אני, כסף זה לא משהו? אני, כסף הוא בונה, כסף הורס. אני אספר, אגיד לך את האמת, אני אגלה לך סודות. אני אגיד לך את האמת לאמיתו. ההבדל בכסף זה איזה ירושה יותר גדולה תשאיר. חוץ מזה, כמעט ולא. בסך הכל הבן אדם עובר את כדור הארץ. עם מעט ועם הרבה. השאלה איזה ירושה אתה תשאיר, גדולה או קטנה? זה אני ראיתי בעיניים שלי. אני אגיד לך מה אני ראיתי. אני אגיד לך. הסבא שלי רבי עמרם אזולאי היה מתמיד גדול. והוא היה יושב ולומד כל החיים שלו בצורה מדהימה. וזה החיים שלו. החיים שלו זה היה לשבת וללמוד. והוא היה ככה למד בפורת יוסף. ופורת יוסף, אתם יודעים, המשכורות היו עלובות. מה זה להיות אברך? והיו מקבלים משכורת אחרי 3 חודשים לפעמים. בקיצור, הכל היה ככה בצורה מאוד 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 בצמצום ודוחק וצער. ואשתו לא ויתרה עליה שלום, סבתא שלי, מה שעשתה, עשתה בית ספר לכולם, והיא מינתה אותו לדיין. היא הלכה לרב יצחק ניסים, סבא שלי פגש אותה, ביקש לפגוש אותה ממש לפני הסוף ממש, ושיבח אותה ואמר לה, את מה שעשית. היא הצליחה בתור אישה להביא אותו לרמה של דיין. היא הכריחה אותו להיות דיין, הוא לא רצה. הוא היה מדבר על הדיינות בצורה הכי קשה, מבחינתו זה היה ביטול תורה, גם הוא וגם חכם ישוע עטייה, הם ראו בדיינות, הם היו המתמידים של פרת יוסף, 3 מתמידים היו. הוא וחכם ישוע עטייה וחכם שלום מזרחי, זה 3 מתמידים של פרת יוסף. לא אומר לך שכולם לא, זה כאילו היה... כן, זה הסמל של ההתמדה, זה... הייתי בלוויה של חכם ישוע עטייה, וציצי לעזר הספיד אותו. והוא אמר לו, הציצי לעזר, למה אתה יוצא לפנסיה מוקדמת? הוא אמר לו, זה ביטול תורה לשמוע את הטענות פה, בעלי הדין, אני לא מסוגל לזה. לא יכול לא ללמוד. זה קוי. והוא, חכם שלום מזרחי. לעשות שלום. מה? שבן אנשים, שוחר, עשו שלום.
שמע, זה הם לא יכלו, הם היו מחוברים לתורה כמו אינפוזיה. זה לא היה שייך בשבילהם, יושבים ולומדים ולומדים בלי הפוגה, ממש בלי הפוגה, זה משהו מדהים. והגיע לבית הדין בעל כורחו, בסדר, אז היה לו מזכורת של דיין ויש לו, היה לו כסף ופחות, וברוך השם, היה עשיר כשתקרא לזה, זהו נגמר, דיין, יש כאן כסף, הכסף עולה. אז פחות או יותר, אז הוא השאיר ירושה יותר גדולה, זהו, מה ההבדל? אני לא אומר לך, זה קושי לחיות בצמצום ודוחק כמו שהם חיו קודם, אבל מבחינתו זה היה לא בסדר שהוא אחרי יודעין, הוא לא רצה להיות דיין, ומבחינתו זה בעל כוחו ולא בטובתו, לא רצה את זה. אומר אדם שיושב ולומד, זה הכי טוב, כשעשה צוואה, אז העורך דין כותב מה לכתוב, איזה תואר, הדיין, אמר לו, הסבא אמר לו, בחור ישיבה. אבל זה השבת ללמוד כל היום, דיין זה מקצוע, זה לא השבת ללמוד. אבל השבת וללמוד כל הזמן, זה המעלה של הבן אדם. מה שלא זכיתי ועבדתי בדיינות כמה שנים, אז לא זכיתי, ככה להסתכל על זה. אני לא משפחה. כן, כן. יש גמרא שאומרת שבמי תורה מתקיימת ומי שמתאכזר על הילדים שלו כמו עורב, נכון? שמפקיר אותם וכדומה. זה בסך הכל ככה היה. תראה, רוב החכמים, זה כבר מחקר. הרב יוסף כהן פעם אמר לי שהוא חקר, למה רוב החכמים, הילדים שלהם לא תמיד החכמים? הוא אומר למה? שהם ראו לחץ ובית ומחסור, אז הילד אומר לעצמו, אני, לי זה לא יקרה. וזה חסרון. והיו חכמים שדאגו שזה לא יקרה להם בבית, והילדים שלהם באמת יצאו תמיד החכמים. מי זה? זה חכם יעקב עדס, עליו השלום, דאג לזה מאוד. אומר, וגם הרב שרבני, הם היו דואגים, היו אומרים, אפילו מלווים, העיקר שלהם מחסור בבית, שלא יורגש בבית מחסור. ואז הילדים גדלו בבית טוב, ולא ראו מחסור וזה, וככה לכן הם אהבו את התורה והמשיכו בדרך הזאת. אבל ילדים שראו בזה חסרון, זה חסרון בחינוך. כיוון שרואים מחסור בבית, אומרים לך לא, אבא לא עומד, אז לא נורא, יהיה מחסור בבית. זה חסרון, וזה גורם הפך מהחינוך. אוקיי, זה כבר, איך אומרים? זה כבר סיבות, צררה מחליף זה, אתה מבין? מחליף מדהים. בזמן של העוני והמחסור, ככה זה היה עובד. כאילו הילדים רובם אמרו, הוא יצא לעבוד, יהיה לו מקצוע, לא כמו אבא שלי, לא פרנס, לא עשה. זה עשה להם מועקה. זה היה עושה בעיה בחינוך הילדים. לך תסביר לילד שזה לא עובד ככה, אבל זה לא שייך, זה ככה. זה ילד, כן. אז לפעמים זה הדרך האמיתית, אבל זה לא מתאים לחינוך. כן? השם יזכה אותנו, כן. עכשיו אומר, זה ייתנו כל העובר על הפיקודים. יש בספר תפארת של עומר אונדומסק, אומר, הפסוק אומר, טובים מאורות שברא אלוהינו. אנחנו אומרים את זה, לא פסוק, זה בשחרית של שבת אנחנו אומרים את זה, נכון? אומר, המאורות, טובים מאורות, מאורות, האותיות הראשונות של המאורות זה מם וטף, מת. האותיות אור מפסיק באמצע, כן? אומר, בכוח של הצדיק להפוך את זה ממת, להכניס את האור באמצע ולעשות חיית המתים. אומר, אותו דבר, מחצית השקל, מחצית, האות הראשונה והאחרונה זה מת. האות באמצע מה זה? חצי. הכוח של הצדקה להציל את האדם ממוות לחיים. וזה מה שאומר הפסוק, וחצו את כספו וגם את המת יחצון. אומר על ידי זה שהוא חוצה את כספו, מי מת נהיה מחצית, על ידי זה את המת יחצון, את המאורות גם כן נכניס לו אור בתוך המת ונהיה מאורות במקום זה. זה ברור, כן, חזר אומרים את זה כמה וכמה פעמים, שצדקה תציל ממוות. אדם שזוכה לתת צדקה זה ממש מציל אותו ממוות לחיים, כן, חסר, כמו הסיפור עם ביתו של רבי עקיבא, שנגזר עליה למות בליל החופה, ובגלל שהיא נתנה את המנה שלה לעני, אז בגלל זה נגזר עליה שהיא חייתה בסוף. כל מיני דברים כאלה, יש במדרש דבר מעניין. אומר, חייך, אתה החיית את העני, גם אתה בשעה שנפשך מצפצפת למות, אני מחיה אותה. אומר הרב הגדול, הרב מגיד מדובנה, מה זה המצפצפת הזאת? אומר, יש דבר כזה מושג ברפואה, עד היום יש את זה. אומרים לך, אומרים לבן אדם, תשמע,
אם הוא יעבור את הלילה הזה, הוא יחיה. يعني זה מצב קריטי כזה, שאם הוא עובר אותו, אז הוא יחיה. אומר, זה נפשך בשעה שהנפש מצפצפת למות, זה זמנים מיוחדים. אז הכוח של הצדקה לתפוס את הבן אדם בזמן הזה, זה המעלה הגדולה. רבי חנניה בן הקשה אומר. זה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לבחר חיבלן תורן שחפץ מנצית, כל הגדי תורי אדיר.